שלום לכולם. החלטתי להכין את הסרטון הזה כי אני מרגישה כמה פחד יש באוויר. אני שומעת אותו בקול של אנשים סביבי, אני מרגישה אותו בין השורות, בין הנשימות, ואני יודעת שכשיש פחד, לפעמים מה שהכי חסר זה תזכורת. תזכורת לכך שהפחד הוא לא סוף הדרך, אלא רק סימן. סימן לכך שאנחנו חיים, מרגישים ושהלב שלנו פתוח. ורציתי להיות כאן רגע להחזיק יחד מרחב שאפשר להסתכל על הפחד קצת אחרת. אז אם אתם מרגישים פחד, אתם לא לבד. רבים מאיתנו חווים עכשיו סערה פנימית בלב, בגוף, במחשבות. ולא רק עכשיו, בכל מיני סיטואציות בחיים, אבל במיוחד עכשיו. אז הסרטון הזה שוב נועד להזכיר לכם את הכוח שלכם, את נקודת הבחירה שלכם בתוך הפחד. ואני לא מנסה לשכנע שהמציאות לא מפחידה, אלא אני מזמינה אתכם לבחון את מערכת היחסים שלכם עם הפחד. אז לפני הכל, בואו ננסה להיזכר רגע מה יש בתוכנו מעבר למה שהעיניים רואות והלב מרגיש, מעבר לפחד הזה. בואו נזכור מה באמת חי בתוכנו. בתוכנו יש יציבות, גם כשבחוץ יש כאוס. בתוכנו יש חלק שקט, עמוק, שמקשיב. יש בתוכנו נוכחות שלא נפגעת ממה שקורה, אלא רק מתבוננת, מחכה שנחזור אליה. אנחנו לא רק תגובה למציאות, אנחנו הוויה יוצרת. הפחד אולי מדבר חזק, אבל מתחתיו יש עוד הרבה רגשות אחרים. אנחנו עדיין מי שאנחנו. אנחנו ישות שמסוגלת לבחור איך להרגיש, גם אחרי מה שכבר קרה. אנחנו תמיד רוצים לזכור שיש לנו את זכות הבחירה של איך להרגיש. וזה לא ביטול של כאב, זאת תזכורת לעוצמה שנשארת גם כשהכל רועד. אז בוא ניתן איזשהו הסבר בסיסי על כוח היצירה שלנו. אנחנו יוצרים את המציאות שלנו דרך רגש, מחשבה ותגובה. והיקום מגיב לתדר שאנחנו משדרים. זאת אומרת, לא רק למה שאנחנו אומרים או עושים. לכל אחד מאיתנו יש תדר מסוים, מיוחד אך ורק לו. והיקום מגיב לתדר שלנו. אבל כל מחשבה שאנחנו חושבים יוצרת תדר, והתדר הזה הוא כמו מגנט. כשאנחנו מפחדים, אנחנו בעצם יוצרים את תסריט הפחד שוב ושוב בתודעה שלנו, אפילו אם הוא לא קורה במציאות. בעצם מצב הרוח שלנו, הרגע שלנו שאנחנו משדרים ליקום, הוא זה שיוצר את מה שאנחנו רואים סביבנו. ויכולים להיות שני אנשים שיראו בדיוק את אותו דבר, אבל בגלל הלך הרוח שלהם הם יתפסו את הדברים בצורה שונה. אז בוא ניתן איזושהי דוגמה קטנה. למשל, אם למישהו יש פחד מלדבר מול אנשים, לא חייב להיות קהל גדול, פשוט מול אנשים, יכול מאוד להיות שבכל פעם שהוא ידבר, כל תגובה שהוא יקבל תתאפס אצלו בראש כלגלוג או כצחוק. וזה ייצור אצלו במוח לופים ומחשבות של קודם כל שחזור של השיחה, מה עשיתי לא בסדר, אולי הייתי צריך להגיד את זה אחרת, התנכרות לאנשים שהשתתפו בשיחה, וכמובן שחזור של הפחד בגלל אותו מקרה. כשבן אדם לא מפחד לדבר מול אנשים, הוא ייקח הרבה יותר בקלות כל תגובה שתגיע כלפיו. אפילו אם מישהו יצחק עליו, הוא יצחק ביחד איתו, בגלל שהוא ייתן לדברים פחות משמעות. וכשתסתיים השיחה, הוא לא יחשוב על זה בכלל. וזה לא בגלל שלא אכפת לו, אלא בגלל שהוא היה בטוח באותו הרגע בדברים שהוא אומר.
ככה שכמו שאתם רואים, שני אנשים שחוו את אותה סיטואציה בדיוק, חווים אותה בשתי דרכים שונות לגמרי. וזה בגלל שהרגש שהם חווים הוא שונה, וכך היקום מראה להם שני דברים שונים. היקום זה בעצם התודעה שלנו, מה שאנחנו רואים מולנו, כל מה שאנחנו רואים מולנו, הכל. אז מה זה פחד בעצם? מה ההגדרה של פחד? אני אתן הגדרה של פחד לפי בשאר. פחד זה סימן שאתה מדמיין איזשהו תסריט שאתה לא רוצה שיקרה. זאת לא נבואה, זה לא חיזוי העתיד, וזה לא קול פנימי חכם, אלא זאת הדמיה רגשית של תרחיש שהמיינד מתמקד בו כרגע. אבל חשוב להבין שזה לא מוזר לדמיין, כולנו מדמיינים כל הזמן. העולם שאנחנו חיים בו הוא אשליה, החוויה היא אמיתית. ולדמיין זה לא דבר מוזר, זה כוח. גם שמחה היא דמיון, גם שלווה זה דמיון, גם לקוות זה לדמיין. כל רגש הוא תוצאה של סיפור פנימי כלשהו שכרגע אנחנו בוחרים להרגיש דרכו את המציאות. וזה בדיוק מה שנקרא כוח היצירה. כוח היצירה זה היכולת לבחור את ההרגשה דרך הפרשנות שלך, דרך המיקוד שלך, דרך ההוויה שלך. ואם חוויתם אובדן, טילים, אזעקות, הפחד שלכם מובן ומוצדק ואנושי. אנחנו לא קוראים כאן להתכחש לפחד או להתעלם מהמציאות, אבל יש כאן הזמנה לא לתת לפחד לנהל את שארית חיינו. זה שקרה משהו, זה לא אומר שהוא יקרה שוב פעם. ואנחנו חייבים לזכור את זה, שההווה שלנו והעבר שלנו, הם לא קובעים לנו את העתיד שלנו. שוב פעם, המציאות שלנו היא אשליה, ואנחנו בוחרים איך להרגיש. אנחנו לא יכולים לבחור אם תהיה שוב מלחמה, אם נאבד שוב פעם מישהו, אבל אנחנו יכולים להיות בטוחים שמה שקרה לא יקרה שוב פעם, כי מה שקרה הוא היה רק רגע אחד מכל הרגעים הקיימים במציאות שלנו. והעבר שלנו, שוב, הוא לא יכול לקבוע מה יהיה בעתיד, אלא אם אנחנו בוחרים שכן. זאת אומרת שאנחנו לא חייבים לדמיין את העבר שלנו שוב ושוב ושוב. זאת בחירה לחלוטין. זאת אומרת שאפשר לבחור בזהירות ובאחריות ובתודעה שלא משאירה את הלב שלנו נעול. פחד הוא בעצם אשליה רגשית שנובעת מניתוק מהאני הגבוה שלך. האני הגבוה שלך הוא מאושר, הוא בטוח, הוא מסופק, הוא מרגיש בבית, אפילו ברחוב או על אי בודד, כי לא סתם אומרים שהבית הוא הלב. בעצם לאני הגבוה שלך לא חסר שום דבר. וכשאתה ב-state of mind הזה, ברגש הזה של לא חסר לי כלום, אם תשאל ילד מה חסר לך, הוא יגיד לך כלום. אני מדברת על ילדים בגילאי 7 ומטה בערך, כן? שהם עדיין מחוברים לאני הגבוה שלהם, והם לא בתוך המסגרות חשיבה שאנחנו נמצאים בהם. כלומר, פחד לא אומר שמשהו יקרה בוודאות. הוא רק מצביע על מה שהמוח שלנו, המיינד, בחר כרגע להאמין בו. ואנחנו יכולים לבחור שלא להאמין בזה. אז אני רוצה רגע להסביר על סולם הרגשות
The Emotional Scale לפי אברהם היקס. אברהם היקס, למי שמכיר, מציעים סולם רגשות מהתדר הנמוך ביותר, שזה פחד וייאוש, ועד לתדר הגבוה ביותר, שזה אהבה, השראה, שמחה. ופחד הוא התדר הנמוך ביותר בסולם הרגשות. ומשם כל רגש אחר הוא שיפור. וכמובן שאין שפיטה לגבי שום רגש. כל רגש הוא לגיטימי להרגשה בעולם כבני אדם. וכל רגש צריך לקבל בזמן שמרגישים אותו, על מנת לעבור הלאה לשלב הבא. וכמובן שאפשר להרגיש כל רגש מספר פעמים במהלך החיים, וזה בסדר. ומי שמתעניין בסולם הרגשות של אברהם היקס, אני אשים לינק למטה, אבל קחו בחשבון שזה באנגלית. אז אני מזכירה כאן את סולם הרגשות, בגלל שאני רוצה להציע לכם, שאם כבר חוויתם פחד, אז כל רגש אחר יהיה לכם יותר קל להרגשה. אפילו כעס, אפילו קנאה, אפילו שנאה, היא תנועה חיובית כלפי שמחה מתוך פחד. זאת אומרת שלא צריך לקפוץ ישר לאהבה. אי אפשר גם. לא צריך לקפוץ ישר לשמחה או לתקווה. זה לא אפשרי. אבל לנוע קצת למעלה. רגש אל רגש. מספיק לבחור מחשבה אחת שמשפרת את התחושה מעט. ואתם תראו שאתם מתמלאים באנרגיה. כי הרבה אנשים חושבים שלמשל כעס הוא רגש שלילי. וזה באמת לא נעים לחוות אנשים שכועסים. אבל אם הם היו בדיכאון לפני כן, אז כעס הוא רגש חיובי. הוא חיובי יותר מאשר דיכאון. בגלל שעכשיו, כי יש פה תזוזה. עכשיו הם יכולים לנוע, נכון? האנשים האלה הם לא רק יושבים על המיטה, הם יכולים לזוז, הם מבטאים את עצמם יותר. יש פה איזשהו שחרור של אנרגיה וכו'. אז בואו נראה למה הפחד הוא בכלל לא אמיתי. הפחד לא מתרחש עכשיו. הוא הדמיה של משהו בעתיד. זאת אומרת שאתם צריכים להבין שבכל פעם שאתם מפחדים, אתם לא מפחדים ממשהו שקורה עכשיו, ממש עכשיו. אתם מפחדים על משהו שעומד לקרות. אפילו אם זה עומד לקרות בעוד שנייה. אבל זה לא קורה עכשיו, ממש ממש עכשיו. זה יקרה בעוד רגע, או שזה יקרה בעוד שעה, או שזה יקרה כשתהיו בפנסיה. האנשים מאוד מאוד מפחדים היום כשהם בני 20 על המצב הכלכלי שלהם כשהם יהיו בני 60. הם ממש מרגישים פחד. האם הפחד הזה עוזר להם? תענו לי אתם. יכול להיות שהוא מניע אותם לאיזושהי פעולה, אבל האם הם יכולים לעשות את הפעולה הזאת מבלי לפחד? תענו לי אתם. הגוף שלנו מגיב על הפחד כאילו שזה עכשיו. חשוב שתדעו שהמוח שלנו לא מבדיל בין משהו שקורה באמת למשהו שאנחנו מדמיינים. לכן הגוף מגיב כאילו שזה עכשיו. אבל הנשמה שלנו יודעת שזאת רק מחשבה. הפחד מבוסס על העבר או על סיפורים של אחרים. זאת אומרת, לא על הבחירה שלך. ברגע שאתה מפחד, אתה ויתרת על הבחירה. ואנחנו יודעים שיש לנו זכות של בחירה. ברגע שאנחנו מחזירים את המודעות שלנו לרגע הזה, הנוכחי, אנחנו נשים לב שהפחד נעלם. ברגע, ממש בשנייה. יש הרבה מאוד טכניקות שמלמדות איך להיות נוכחים ברגע הזה. אפשר לעצום עיניים לכמה דקות, אפשר לנשום עמוק
צריך ללמוד לנתק את המוח. אפשר לרקוד, אפשר לשיר, אפשר לעשות מדיטציה, אפשר לעשות ספורט, להרגיש את האדמה, להרגיש את הגוף, בעצם לעשות המון דברים שהם לא לחשוב. זאת אומרת, צריך לנתק את החשיבה. ולהרגיש שזה בסדר לנתק את החשיבה. זאת אומרת, לא לדאוג, לא להגיד, אוי לא, אני חייב לחשוב על זה, אם אני לא אחשוב על זה, אז משהו יקרה. כי אנחנו יודעים הרי שלא יקרה שום דבר. אנחנו הרי חושבים את המחשבות האלה כבר חודשים, לפעמים שנים, ושום דבר לא משתנה בעצם, נכון? אנחנו חיים את אותו דפוס. זאת אומרת שכדי לשנות משהו, אנחנו צריכים לנתק את זה. אז איך להשתחרר מהפחד? קודם כל להכיר בו. אנחנו לא רוצים לדחוק את הפחד. אנחנו לא רוצים להתעלם ממנו. אנחנו רק רוצים לומר לו, שלום, אני רואה אותך, אבל אתה זה לא אני. אתה רק מחשבה, אתה רק רגש. אבל הרגש שאתה הוא לא אני. אתה רק מחשבה חולפת, ואני מאפשר לך לחלוף. השלב הבא הוא נשימה מודעת. אנחנו רוצים לחזור לגוף, זאת אומרת, לא להיות רק במחשבה הזאת. כשאנחנו רק במחשבה, אז אנחנו שוכחים רגע, מאבדים רגע את המציאות. אז אנחנו רוצים לחזור לגוף. הפחד אוהב מיינד, הוא אוהב לבלבל אותנו, להתבלבל. כשאנחנו בפחד, רוב האנרגיה שלנו, של הגוף שלנו, רוב האנרגיה כמעט כולה, עולה לראש. אנחנו חושבים, אנחנו מנתחים, אנחנו מדמיינים תרחישים, והמיינד שלנו עובד שעות נוספות. אבל הגוף הוא תמיד פה, בהווה, שזה מה שאנחנו רוצים. אנחנו רוצים להיות כאן ועכשיו. אנחנו לא רוצים להיות בעבר, אנחנו לא רוצים להיות בעתיד. אנחנו רוצים להיות פה, שזה איפה שהגוף שלנו נמצא. הגוף לא מדמיין עתיד ולא מספר סיפורים על העבר. לחזור לגוף זה אומר להחזיר את האנרגיה שלנו לכאן, לתוך הנשימה, לתחושה, לשקט. וזה יכול להיות פשוט כמו לשים יד על הלב ולהרגיש את החום, להניח רגליים על הקרקע ולהרגיש את המגע עם הרצפה, לקחת נשימה עמוקה ולהרגיש אותה עוברת בכלוב הצלעות, או פשוט להתמתח בעדינות. לא רק לשנייה, להתמתח, תנו לעצמכם 5-10 דקות להתמתח, או אם אתם מתאמנים באופן קבוע, לעשות איזשהו אימון כמו שצריך, או אפילו לשבת ולשים לב לדופק. קחו לכם 20 דקות ושימו לב לדופק. כשאנחנו בגוף, הפחד נמס, כאילו שהוא לא היה. וזה לא כי פתרנו אותו. הפחד לא נפתר אף פעם. הפחד הוא לופ. אנחנו פשוט לא רוצים להיות בו. הפחד נמס כי הפסקנו להזין אותו. הגוף מזכיר לנו שאנחנו כאן, אנחנו בטוחים, אנחנו נושמים, וזה מספיק לרגע הזה. ויש רק רגע אחד, גם הרגע הבא הוא הרגע הזה, והרגע שאחר כך הוא הרגע הזה, ועוד 60 שנה זה הרגע הזה. יש רק רגע אחד, ואנחנו רוצים כל הזמן להיות ברגע הזה. אז למה בכלל הפחד קיים? הפחד קיים רק כדי לעורר אותנו, לחזור לעצמנו. הוא יכול להיות בעצם נקודת מפנה, אם רק תסכימו להסתכל עליו, אבל בלי להזדהות איתו. זאת אומרת, אנחנו לא רוצים להאמין לו. אנחנו רוצים תמיד לזכור שהפחד הוא לא אנחנו. ומי שאנחנו זה בטוחים. אנחנו תמיד בטוחים, כי יש לנו את המקור שלנו, את הקור.
הפחד מזכיר לנו בעצם כמה חשוב לנו לחיות מתוך חיבור לעצמנו. אתם יכולים להגיד חיבור לקדוש ברוך הוא. שזה בעצם לא מתוך הישרדות. אנחנו לא רוצים לחיות מתוך הישרדות, אף פעם. אנחנו רוצים לחיות מתוך שפע. ושפע הוא דבר אמיתי. יש אנשים שלא אוהבים את המילה שפע, כי הם כל הזמן שומעים מורים רוחניים אומרים את המילה הזאת, שפע. אבל כדי לחיות בשפע צריך ללמוד לחיות בשפע. צריך ללמוד, צריך לאמן את המוח לחיות בשפע. לחיות בשפע לא קורה ביום ולא ביומיים. אנחנו רוצים לקום כל בוקר ולזכור, אני בטוח, כל מה שאני צריך נמצא ממש ממש פה. הכוח שלנו לא נמדד בכמה אנחנו שורדים, אלא בכמה אנחנו מחוברים לעצמנו בזמן שיש סערה. זאת אומרת שפחד הוא רק רעש, ואנחנו זה התדר, אתה התדר, את התדר, אתם המשדרים, אתם הבחירה. ואם בזמן שיש סערה אתם זוכרים שאתם משדרים עכשיו, ואתם זוכרים להיות נוכחים, וזה לא משהו שפשוט לעשות, אבל זה משהו שהוא בהחלט אפשרי. אז אני רוצה רגע לעשות את ההבחנה בין פחד לסכנה. כי בזמן של סכנה ממשית, הפחד הוא תגובה טבעית של הגוף. ואז לא תמיד נכון או אפשרי אפילו להתגבר עליו, בשיא הרגע. אבל גם בתוך מצב חירום אפשר להכניס תודעה, רכות ויציבות. אז בוא נראה איך אפשר להתמודד בזמן של סכנה ממשית, כמו שאנחנו פה במדינה יוצא לנו די הרבה. בגישה שמשלבת גוף, תודעה. אז פחד זה בעצם תגובה לתחושה של סכנה. זאת אומרת, זה לא תמיד מדויק, זה לא תמיד מחובר לרגע הזה. כשיש באמת אזעקה או טיל, אנחנו פועלים, אנחנו נעים, אנחנו מגיבים. אבל הרבה מהפחד לא מגיע מהמצב עצמו, אלא ממחשבות על מה עוד עלול לקרות. אז מה אנחנו יכולים לעשות במצב כזה? אנחנו יכולים לפעול ואז לנשום. זאת אומרת, כשיש אזעקה, קודם כל פועלים, נכנסים למרחב מוגן, שומרים על הגוף, ואז בתוך המרחב מתחילה העבודה הפנימית. נשימה, אפילו אחת, אבל מודעת. אני כאן, אני בטוח כרגע, אני מרשה לעצמי להרפות, ורק לרגע אחד, להרגיש את הגוף, כדי לצאת מהראש. לשים יד על הלב או על הבטן, אפשר ללחוץ בעדינות עם כפות הידיים אחת בשנייה, להרגיש את המשקל שלכם יושב או נוגע בקיר או בכיסא. הכי חשוב זה שתרגישו את הגוף, כי הגוף הוא זה שמרגיע את מערכת העצבים הרבה יותר מהר ממחשבות. אז תנו לגוף לעשות את העבודה, תנשמו כמו שצריך ותרגעו את הגוף. וכמובן, תחזירו את המיינד לכאן ולעכשיו, כי כן, יש מציאות מאתגרת, אבל אנחנו מגיבים למה שקורה עכשיו ולא למה שעלול לקרות. ואנחנו לא רוצים לנסות להיות חזקים, אנחנו רוצים להיות נוכחים, וזה הבדל שהוא מאוד מאוד משמעותי. כי להיות חזקים לא יעזור לנו, אבל להיות נוכחים, רק בזה אנחנו שולטים כרגע. אנחנו רוצים לחשוב איזה מחשבה קטנה יכולה להקל עליי אפילו בטיפה. ולהיזכר שהפחד זה רק גל שחולף. הוא עולה, הוא שיא, ואז הוא נרגע. אנחנו לא רוצים להילחם בו. רק להחזיק את עצמכם תוך כדי שהוא עובר. ולהבין שגם הגל הזה יעבור. אנחנו נשארים איתנו. אתה נשאר איתך, את נשארת עם עצמך. אני נשארת איתי.
כלומר, אנחנו לא לוקחים את הפחד הזה וממשיכים איתו הלאה. אנחנו לא נותנים לו לשלוט בנו ולקחת לנו את חופש הבחירה. אז אם הגעתם עד לכאן, אני מודה לכם על ההקשבה ועל האומץ להקשיב, להרגיש, להיות עם עצמכם גם כשיש פחד. ותזכרו שהפחד הוא רק חלק קטן מכם, וזה לא מי שאתם באמת. הוא עולה כדי להזכיר לכם שיש בכם משהו עמוק, יציב, נצחי. ובכל רגע, גם אם העולם רועד, אתם יכולים תמיד לחזור לגוף, לנשימה, לחלק בכם שלא שייך לפחד, אלא לבחירה, לחלק האינסופי שבכם. ובמקום הזה מתחיל הריפוי. אז תודה שאתם כאן. אם התחברתם לסרטון, אני אשמח שתכתבו לי בתגובות, ואם תרצו סרטונים נוספים בסגנון, אז גם תכתבו לי, כי רוב הערוץ שלי הוא באנגלית, ואני אשמח לעשות עוד סרטונים בעברית. אז תודה שוב, וביי.